שלום, כאן אילנה, ידועה גם בשם אש קטנה, עם מיני אלבום שהכתרתי בכותרת כך היינו. מיני אלבום מאוד מאוד וינטג'י, שנעשה על בסיס של קארדסטוקים שחורים. המיני הוא מאוד שמנמן, יש בו הרבה מאוד פתיחות וסגירות. ועל בסיס של סטאק של קרייט פייפר do it yourself וחבילת החיתוכים. אליהם הוספתי עוד כל מיני קישוטים מכל הבא ליד, אבל זה הבסיס של המיני. כאן אנחנו רואים את הכריכה. בגלל שבחיתוכים היה המון זהב, וזה גם נתן את המראה הווינטג'י, הוספתי לנו סרט זהב, וצבעתי את האותיות של אולושקה מ-X-Mix בדובר זהב, וזה בעצם צבע אקרילי זהב. הוספתי גם כל מיני נמל דוטס וכפתור, ועכשיו אנחנו נפתח את המיני. זה העמוד הראשון. יש לנו פה בערך כ-50 תמונות, וגם המון מקום לג'ורנלינג, לכיתוב. אם פותחים את זה, יש לי פה מקום או לתמונה או לג'ורנלינג, ואני אשתמש בזה בעתיד לג'ורנלינג. כאן יש לנו עמוד עם פתיחות מעניינות, מאוד וינטג'י. פותחים, יש לנו פה כרטיס עם המון מקום לג'ורנלינג. פה השתמשתי בכל הדף, זאת אומרת גם בדף וגם בבורדר שלו. אני מאוד אהבתי את השילוב הזה, שהוא שילוב מתאים ויפה. ובהמשך האלבום השתמשתי שוב בפטנט הזה. וכל פעם פה יש לנו את החור בעצם של הסטאק, ואני בכל פעם עשיתי איתו משהו אחר, ואתם תראו את זה בהמשך. יש לנו פה עוד פתיחה, ושני העמודים האלה מוקדשים לאחים של בעלי. בכלל כל האלבום הזה מוקדש לבעלי, לשנים הראשונות שלו בדרום אמריקה. פתיחה, פה יש מקום לג'ורנלינג. פה שוב השתמשתי ליצירת כיס בדף מהסטאק ובבורדר שלו, וכיסיתי אותו בחיתוכים. תגיות עם תמונות. הכל על הגובה. פה יש לנו את התגית היפהפייה. ועוד פתיחה. זה עמוד פשוט, רק קצת בהגבהה. פה יצרתי כיס, ואפילו השארתי את החירור. עוד כיס. זה עמוד כפול שאני מאוד מאוד אוהבת. הפתיחה שלו היא נחמדה. יש פה המון מקום לג'ורנלינג. אני אכתוב פה על הנסיבות שבהן צולמו התמונות המשפחתיות האלה, הפורמליות, איפה, למה, מתי. זה עמוד כפול עם טיולים. עכשיו אנחנו מגיעים לעמודי הקיץ, איך בילו בדרום אמריקה באותם ימים. יש לנו פה עוד פתיחה. ושוב יצירת הכיס, פעם כיסיתי את זה בפרחים, והשתמשתי בחיתוכים מקופסת החיתוכים כדי להדביק תמונות קטנות. מחנה קיץ של השומר הצעיר. פה יצרתי עוד כיס. בתוך הכיס הזה שמתי חיתוכים, אפשר לשים עליו כמובן תמונות וג'ורנלינג ומה שרוצים. ופה יש לנו עוד עמוד עם פתיחה מעניינת. למעשה, אם אתם רואים בחיתוכים, היו לי 12 חיתוכים של חודשי השנה. לא רציתי להשתמש בהם ולא הייתי צריכה אותם.
מה שעשיתי, אני חושבת שפעמיים השתמשתי בחודשי השנה פה ובעוד עמוד, וכל היתר אני השתמשתי לצרכים אחרים, למשל פה לשליף, וכיסיתי אותו במדבקה, גם פה כיסיתי במדבקה, פה סתם קישוט וקישוט. כלומר, הרעיון היה לקחת את הקישוט ולהשתמש בו, ולא משנה באיזה אופן, לאו דווקא באופן שבו, למטרה שהוא נועד לה. חזרנו לעמוד הזה, פה יש לנו עוד פתיחה, ולמעשה תם עידן דרום אמריקה. הנה אנחנו בדרך, אנחנו על האונייה, אנחנו בדרך לישראל. פה אנחנו ברומא. החודש והשנה. שוב על האונייה וברומא. וזה העמוד האחרון שלנו. גם פה יש לי מקום או לתמונה, אבל אני אשתמש בזה לג'ורנלינג על מנת לספר שזה למעשה התחלה חדשה במדינת ישראל. פה השתמשתי בפאנץ' בורדר, אני חושבת שהמקום היחידי באלבום הזה, ועוד חיתוך מהחיתוכים, וזהו. אני מקווה שנהנתם. נשתמע.